היי, שלום חברים. אני נמצא כעת בשכונת, בעיר איירונדל, באחת מהפרוברים של בירמינגהם, אלבמה. האזור הזה שנמצא מאחוריי, אפשר לראות שמדובר פה בבתים לא המפוארים ביותר. האזורים האלה הם אזורים של קלאסי, כלומר עובדים של ממעמד העובדים, צבא אור כחול. האזורים האלה בעבר היו נחשבים כל השדרה שעולה מבירמינגהם לכיוון צפון מזרח נחשבה כאזור יותר בעייתי בעבר, ובשנים האחרונות כבר די הרבה זמן יש התפתחות ממש מרשימה באזור הזה, והביקושים הולכים ונעשים מאוד מאוד יפים כתוצאה מכל מיני פעילויות שהעיר עושה, המדינה, מעסיקים חדשים שנכנסים לאזור. ומה שקורה זה באופן טבעי הלחצים מתחילים מתוך העיר עצמה לכיוון הפרברים, וזו דוגמה לאחד מהמקומות המבוקשים. העיר, אני נמצא כרגע באיירונדל, יש ערים נוספות שבהם התהליך הזה קורה. מאחוריי נמצאים בתים שכרגע הם אולי לא נראים בצורה הכי מדוגמים ויפים, אבל בשיפוץ אפשר לקנות אותם במחירים מאוד אטרקטיביים, באזור $60,000, משהו כזה. לעשות להם איזשהו שיפוץ קטן, שלא יותר מדי גדול, להכניס שם דייר. השכירות פה חזקה מאוד, ממש יש כאן ביקושים קשיחים לשכירויות. אפשר כאן להשיג תשואות דו-ספרתיות בהשכרות, שזה משהו שהוא מאוד אפשרי, וכמובן יש כאן את האפשרות לעליית ערך שקיימת באזורים האלה בעקבות כל מה שמתרחש כאן באזור הזה. אז עד כאן, אני באיירונדל, אלבמה. ביי ביי.